שלום וברכה לכל צופי ערוץ לאומנות, שמי רמי, ובסרטון זה נדבר על איך המלחמה יכולה להיגמר. הסרטון עכשיו מצולם ב-22 בנובמבר, היום ה-47 למלחמה, ערב מה שנראה כהפסקת אש של לפחות 4 ימים, ואולי אפילו כזו שתימשך עד 10 ימים, ויש בה פוטנציאל להביא לסיום המלחמה. ומטרת המלחמה הזאת היא להכריע את חמאס, להכריע את פלגי הטרור, לשחרר את כל החטופים, ובעצם לשנות את המציאות הביטחונית של ישראל, לנצח באופן סופי את פלגי הטרור במדרום מערב לישראל על רצועת עזה. כשאיראן וכל בעלי הברית של החמאס עושים כל מה שהם יכולים, בין אם באיום צבאי, בין אם בלחץ עליה מבחינה הומניטרית, ובמסע ומתן על שחרור חטופים שמעורבות בו קטר, מצרים, ארצות הברית, ובמידה מסוימת גם מדינות אחרות. כשישראל מנסה להגיע להכרעה, ומנגד, מי שלא רוצה שישראל תגיע להכרעה עושה כל מה שיכולה כדי להגיע להפסקת אש ולסיום המלחמה. ומכאן ואילך, מהרגע הזה, מהיום ה-47 למלחמה, יש 4 אפשרויות כיצד המלחמה הזאת ייגמר, והן מסודרות לפי סדר כרונולוגי. כלומר, זו האפשרות הכי מיידית לאחריה, לאחריה והאחרונה ביותר. אז האפשרות הראשונה זה שישראל בוחרת להכיל ולסגת מהרצועה. המלחמה עוד ממשיכה גם קצת אחרי ההפוגה, כובשים את צפון הרצועה, יש איזו מערכה חלקית אולי עם איזה תמרון חלקי בדרום הרצועה, יש הפצצות מסיבית יותר בדרום הרצועה, מספר הרוגים גבוה יותר, אבל בסופו של דבר, בצורה כזו או אחרת, יש את הלחץ על ישראל והיא נסוגה. והמלחמה נגמרת בהכלה, אמנם בהכלה ברמה הרבה יותר גבוהה לעומת מערכות קודמות, אבל עדיין החמאס שרד ורצועת עזה לא בידי ישראל, והמציאות הביטחונית לא השתנתה בצורה מוחלטת. וזו האפשרות הראשונה כשמנסים ללחוץ על ישראל לסיים את המלחמה, זה כאן זה אמור להיגמר וזה הדבר הכי מיידי. ככל שישראל ממשיכה במלחמה, האפשרות הבאה היא שבאמת מצרים, הלחץ מאחורי הקלעים יצליח, מצרים תפתח את מעבר רפיח, מה שיגרום להגירה המונית החוצה, ובעצם סיום המצב הביטחוני ברצועת עזה. כי המלחמה, האפשרויות האלו, תלויות גם במערכה הצבאית, אבל גם באוכלוסייה האזרחית, ה-2.3 מיליון ערבים שחיו ברצועה ערב המערכה. אילו מצרים לא פותחת את מעבר רפיח, וישראל ממשיכה המלחמה, ישראל בעצם כובשת את רצועת עזה, מדכאת, בולמת גם מחזית הצפונית, ממשיכה את הדיכוי ביהודה ושומרון, אבל מתחילה איזה מנהל של רצועת עזה. ולארצות הברית והמדינות החיצוניות, לקטר, לטורקיה, למצרים, בעצם רוב רובן של מדינות העולם רוצות לראות את הרשות הפלסטינאית מושלת ביהודה ושומרון ורצועת עזה כיחידה מנהלית אחת, כמדינה ערבית פלסטינאית. ולאחר, באפשרות הזאת, בסיום המלחמה, לאחר איזו פסגה אזורית, בעצם הרשות חוזרת, יש נוכחות צבאית ישראלית, יש איזו מעורבות של קטר או אמירויות או סעודיה בשיקום, אולי חברות זרות שנכנסות, חברות מצריות, כחלק משיקום הבניין ברצועת עזה, ואיזה מנהל משותף של הרצועה. במידה וזה לא מצליח או לא מגיע ההסכם הזה, השלב הסופי עוד מספר, לכל הפחות מספר שבועות, אם לא מספר חודשים קדימה, יהיה שישראל מסיימת לכבוש את כל רצועת עזה, ובעצם כובשת את המקום ומושלת בו. אלו האפשרויות מפה ואילך לסיום המלחמה. קודם כל, על מצב הנוכחי. כרגע, נכון, המפה הזאת נכונה לאתמול, איפה בעצם כוחות צהל נמצאים בכיבוש צפון רצועת עזה? בית חנון, אפשר לראות נפלה, הכוח הגיע כבר לחלק של בית החולים האינדונזי. כל החוף לאורך כולו, כאן אפשר לראות את זה קצת פחות, כי כאן זה רק על קו החוף עצמו, אז זה יכול לראות אבל זה על כל קו החוף. כשהאזור הזה נמצא על סף כיתור, שכונת שאטי נכבשה, יש את הקרבות לתוך ג'באליה, בבית החולים האינדונזי, בבית לאיה, אפשר לראות ששכונת זיתון בדרום כבר כמעט וכותרה, וברגע שזיתון נופלת, ברגע שג'באליה ובית לאיה גם כן נופלות, והאזור הזה נשאר, ואז שכונת סג'איה. וזהו, ונגמרה המערכה, כלומר, אחת, בית לאיה, שכונת ג'באליה, מרכז עזה, זיתון, וסג'איה. זה מה שנשאר ונגמרה המערכה בצפון הרצועה. יש את הניצחון לפנות את לאחר מכן, מה שצריך לעשות זה לפנות את התושבים דרום, מי שנשאר, ובמשך כמה שבועות
להרוס כל זכר לטרור אפשרי, כל פיר מנהרה אפשרי, למצוא כל כדור שנמצא שם וכל זכר לחטופים או גופות חטופים שיכולים להיות בצפון הרצועה לפני מעבר דרומה. זה המצב הנוכחי, זו ההתקדמות של צה"ל. ופה נאמר ששוב פעם, יש את הלחץ על ישראל. ישראל במערכה צבאית מנסה מתקדמת כדי לכבוש את הצפון, בחזית הצפונית יש לחץ ניכר על ישראל, אתמול היו 20 התקפות, כשיום לפני כן היו בערך 15 התקפות בחזית הצפונית, והממוצע התקפות של חיזבאללה קצת עלה מאז נאומי נסראללה, ועדיין יש את ההתקפות נגד בסיסים אמריקאים בסוריה ועיראק, כמובן לפני מספר ימים, שזו הייתה, זו הייתה הסלמה ראשונה בשרשרת הסלמות של איראן, חטיפת האוניית מסע מטורקיה בדרך להודו, קצת צפונה למצרי באבל מנדב, על ידי החות'ים השתלטות עם מסוק, בשיטה שמאוד מזכירה את השיטה של הצי של משמרות המהפכה, כי תמיד כשרואים את כל הסרטונים בשנים קודמות, או גם לפני מספר חודשים, במאי, אפריל ומאי, השנה הזאת, מפרץ אומן או מפרץ הפרסי או הים הערבי, ההשתלטות תמיד מגיע הצי של משמרות המהפכה עם מסוק מלמעלה, יורדים בחבלים ומשתלטים על המחלית. וזה היה נראה שהחות'ים השתמשו באותה שיטה כמו הצי של משמרות המהפכה, וזה מאוד הגיוני, לאור זה שהחות'ים הם שלוחי איראן, שהם פשוט, אלו ימנו אותם, כמו שהם ימנו את חמאס, חיזבאללה וכל מיליציה שיעית או פלג טרור אחר. וממשיך הלחץ הזה כדי לגרום לישראל לסיים את המלחמה, ישראל מדכאת כל התקוממות ביהודה ושומרון המצב, ישראל מחזיקה בו בכוח. עד כה יש 4 חללים ביהודה ושומרון מתחילת המלחמה, והמקום, יש שליטה חזקה, מעל ל-200 ערבים הרוגים, אלפי ערבים שנעצרו או מבוקשים או מנהלית, והמקום מוחזק. מספר החללים כבר מתקרב ל-70, זה נכון לפני, לשלשום. ארה״ב תומכת בישראל בהמשך המערכה, היא כן רוצה שישראל תכריע, אבל ארה״ב רוצה שכאן תהיה את הרשות הפלסטינית, והיא רוצה שישראל תתווה מה המטרה שלה, מה היא מנסה להשיג אחרי המלחמה. ונכון ש... יש 3 שלבים למלחמה, והשלב השלישי אמור להיות יצירת מציאות ביטחונית חדשה והסרת האחריות הישראלית מעל רצועת עזה. וזה לא ברור, זה, יש בזה משהו עמום. ונתניהו וראשי ישראל יצאו בכל מיני הצהרות, בין אם על עידוד עזיבה, כמו של שר, כמו של חבר כנסת מהליכוד ומיש עתיד, בין אם בעצם לשלוט ברצועת עזה אחרי המלחמה. אבל אין, ישראל לא העמדה של ממשלת ישראל היא לא לסגת מרצועת עזה. העמדה היא לכבוש את הרצועה, אבל אין פרטים איך הדבר הזה יתנהל אחרי המערכה, כשישראל לא רוצה שהרשות הפלסטינאית תמשול ברצועת עזה, כשארצות הברית ומדינות המפרץ הפרסי, ולארצות הברית במיוחד זה חשוב כחלק מבניית קואליציה אזורית, איזו לגיטימציה לנורמליזציה סעודית בישראל ולבניית הקואליציה הזאת, בגלל זה כל כך חשוב לה לרשות הפלסטינאית, כשהיא מנסה לגרום לכך שישראל תפגע כמה שפחות באזרחים. ויש הרבה הצהרות של האום ושל מזכ"ל האום וגינויים לישראל, כשלפעמים, כשאני אישית קורא את ההצהרות האלו, זה נשמע שאו שהוא לא מבין, או שהוא מבין ומתעלם. כי כשגרילה מוטמעת בתוך אוכלוסייה אזרחית, והיא צריכה את האוכלוסייה האזרחית כחומר גלם, והיא תירה מעבר לאוכלוסייה האזרחית, היא לא משאירה ברירה, אלא לפגוע באותה אוכלוסייה. וישראל, הפגיעה באוכלוסייה היא הכרחית, אבל הפגיעה באוכלוסייה ומה שהיה עד עכשיו מצור, הפגיעה באוכלוסייה והמצור, זה כדי לגרום גם לשחרור החטופים כחלק מהמסע ומתן, וגם בעצם להביא להכנעת חמאס. וזה המצב כרגע. וכמובן, שפה הנקודה מאוד חשובה, ככל שהמערכה הזאת ממשיכה ומה שהיה מצור ממשיך, הלחץ על ישראל, על המשבר ההומניטרי, רק ילך ויגדל. יש שלושה שלבים למלחמה. בשלב הראשון זה הכרעת חמאס, ואנחנו נמצאים בעיצומו של השלב הראשון. אפשר להגיד שכשצפון הרצועה תיחבש ויתחיל התמרון דרומה, זה יתחיל השלב השני של חיסול כיסא התנגדות, אחרי חיסול המרכז הומניטרי, ובעצם גם הסמל, העיר עזה עצמה בצפון. השלב השני של המלחמה,
המפה הזאת היא נכונה ל-2014, ולא היה פרסום מ-2014, פרסום עדכני, על מערכת המנהרות. ואפשר לראות משל למה המצפון הוא כל כך חשוב, למה אזור דיר אל בלח, וכמובן אזור חאן יונס. וגם כמובן, בכמעט 10 שנים מאז שאותה מפה פורסמה, אין ספק שרשת המנהרות פה היא הרבה יותר רחבה. ברגע שהשלב הראשון נגמר, הצפון נכבש, יש שלושה יעדים. דיר אל בלח, חאן יונס וסביבתה, ורפיח וסביבתה. עם פחות או יותר 200 אלף תושבים, 100 עד 150 אלף תושבים, ובין 200 ל 250 אלף תושבים ערב המערכה. כמובן שרבים התפנו לפה, 1.1 מיליון, התווספו ל-1.2 מיליון שנמצאים פה, כמובן עדיין לא כולם התפנו, אבל המטרה היא לפנות את כולם מדרום לוואדי עזה, לנחל הבשור. האוכלוסייה פה תכפיל את עצמה ויותר, אבל רוב התושבים האלה לא יהיו עם בתים, זה לא שהם הגיעו וצמחו בבתים במבנים במקום, אז יהיה קל מאוד לפנות אותם לאזור אל מואסי, אזור גוש קטיף לשעבר, שהוא בערך 15 קילומטרים לאורך החוף, ו-800 עד קילומטר לתוך לרוחב. לכל היותר 15 קילומטר רבוע, לשני מיליון בני אדם, זה דבר בלתי אפשרי ללכוד את כולם פה, ובמהלך, כשישראל תכבוש את הצפון, ויש לה את שלושת היעדים האלו, דיר אל בלח, חאן יונס ורפיח, וכל אחד מהם יהיה קרב. כשהתחילה המערכה, לפי פרסום של צהל עצמו, היו 30 אלף מחבלי חמאס, לא כולל הג'יהאד והחזית העממית, 30 אלף מחבלים על חמש חטיבות מרחביות ו-24 גדודים, כש-14,500 היו מצפון לנחל הבשור ו-15,500 מדרום. לא ידעו עדיין מה מספר המחבלים שחוסלו בקרבות. ככל הנראה מספר אלפים, מה שרון דרמר בעצמו אמר שהוא יושב בקבינט המלחמה ברעיון סקיי ניוז, שככל הנראה בין 3,000 ל-4,000. וזה נשמע גם הגיוני שזה יהיה מספר לאור המערכה, וכנראה יש כאן כמה מאות או כמה אלפי מחבלים, אבל גם רבים ברחו דרומה. אז הקרב פה עומד להיות קרב קצת קשה. בשלב השני של המערכה, זה עוד חודשים או שבועות או חודשים, שבועות רבים או חודשים בודדים של קרבות, אולי עד מרץ, אפריל, לקראת חג הפסח הבא, עד כיבוש כל דרום הרצועה, ועד חיסול כיסא ההתנגדות. וזה לא עומד להיות קרב קל, עם אלפי הרוגים נוספים למחבלים עצמם, ותוך כדי ישראל תצטרך לחשוב מה היא עושה עם האוכלוסייה. ועכשיו כחלק, תכף אני גם אגע בזה, אבל כחלק מעסקת החטופים שאמורה להיכנס לפועל או מחר או לכל היותר עד סוף השבוע הזה, ועסקת החטופים זה אומר גם הפוגה שמתחילה בכל הפחות של 4 ימים, המעבר עומד להיות פתוח בצורה מאוד חופשית, לא דרומה, פנימה, של דלק, של מים, של ציוד רפואי, של מזון, של אוהלים, כנראה תנורים ואוהלים טרמיים, לאוכלוסייה שנמצאת פה לקראת החורף. ואם המעבר לא נפתח החוצה, ישראל צריכה לחשוב לאן היא מזיזה אותם בכל פעם, וזאת תהיה בעיה לוגיסטית. אולי פתאום נכבש המקום ואז תעברו אתם לפה, עכשיו כבשנו את זה, תעברו לפה, תחזרו לאזור הזה שהוא קצת יותר ריק, ואז, או שתעברו לפה, וככה עכשיו נלחמים פה ועכשיו מחזירים, וזה יכול להיות קצת מתוסבך. וככל שזה מתקדם, המשבר ההומניטרי גם כן יגדל מחדש ברצועת עזה. וגם הלחץ אל ישראל, ועם המשך המערכה, או שימצאו וישוחררו ויחולצו חטופים נוספים, או שבסיום המערכה כולם ישוחררו. וחאן יונס היא העיקר, ותוך כדי הכיבוש, כנראה יוכנסו כוחות של מנהל צבאי כלשהו. כמו ביהודה ושומרון, או כמו במזרח ירושלים, אולי כוחות מילואים של מג"ב, אולי מתנדבי משטרה או גיוס חדש או משטרה, משהו, כי יש פה 2.3 מיליון תושבים למשול בהם. כשרבים מהם התחנכו על ברכי חמאס מהרגע שהם נולדו. למשל, מי שעכשיו ברצועת עזה, בן 17 או בן 18, נולד אחרי ההתנתקות. מי שעכשיו, או ממש בשנה של ההתנתקות, והוא גדל כל חייו 16 שנים, מאז שהוא בן שנתיים, מ-2007, תחת שלטון חמאס, והוא התחנך במערכת החינוך של חמאס, והוא עבר, אפשר להגיד, נציפיקציה. ולמה אני משתמש במילה נציפיקציה ולא אסלאמיזציה?
כי מבחינתי אידיאולוגיה שמכוונת בראש ובראשונה לרצח יהודים והשמדת ישראל, נאציות היא מלחמה להשמדת עם ישראל. וזו אוכלוסייה שעברה להיות נאציפיקציה, עברה את הנאציפיקציה הזאת. וכשאותה אוכלוסייה תחזור לצפון, ואם לא ייפתח מעבר רפיח, יהיה צורך במשטר מאוד חזק במקום, כי אותם צעירים, גם בני 20 ומשהו, בני 10, שגם אם לא היו מחבלים, או מי שמחבל והצליח לחזור לאוכלוסייה, הוא התחיל את ההתארגנות מחדש. משהו יקרה שם. אבל זה השלב השני של המלחמה, שיקח עוד כמה חודשים במטרה לכבוש, לטהר ולמשול ברצועת עזה ולשחרר את כל החטופים. תוך כדי, ישראל מנסה להימנע בכל תוקף במלחמה בשתי חזיתות. גם עם ההתקפות של החוטים מדרום, גם, או החטיפה והמשך התקפות של החוטים והמשך, איראן תעשה עוד דברים בזירה הימית, כמובן החזית הצפונית, התקפות כבר שמעל ל-80 תקיפות נגד בסיסים אמריקאים בסוריה ועיראק, פה יש 900 חיילים אמריקאים ופה 2,500 כדי בעצם לשמור על ממשלת בגדד מפני המדינה האסלאמית או בעלי ברית קורדים מפני המדינה האסלאמית ואל-קאידה, התאים שעדיין פעילים במקום, אבל איראן עושה כל מה שהיא יכולה, הטרדות לאורך הגבול בלבנון, בסוריה, התקפות נגד בסיסים אמריקאים, התקפות מכיוון החותים, מערכה דיפלומטית שקטר מאוד שותפה לה, קטר היא בעלת ברית של איראן וקטר היא המתווכת הרשמית, שאפילו הקימה משרד לחמאס בדוחה, בעצם בקשה אמריקאית, כדי שלארצות הברית יהיה ערוץ תקשורת עם החמאס. ולקטר יש פה הרבה מאוד קלפים בידיים, ועמדת כוח בזכות היותה מתווכת. בתהליך הזה, כשאיראן מנסה להביא כל הזמן לעסקאות חטופים, או כל עסקה אפשרית, או בכלל כל דרך אפשרית, היא משתמשת בשורה של מנופי לחץ, כדי שישראל תסיים את המלחמה וחמאס ינצל. כאילו המלחמה הזאת נגמרת בהשמנת החמאס, בהשלמת השלב השני של המלחמה, אילו המלחמה הזאת נגמרת ואיראן לא עשתה כלום, איראן גם איבדה כוח אובייקטיבי משמעותי נגד ישראל, אבל לא פחות מזה היא מה שנקרא המוקאומה, הציר ההתנגדות נגד ישראל, נגד ארצות הברית, נגד האימפריאליזם המערבי במרכאות במזרח התיכון, מקבל מכה קשה. כי איראן, כמי שרוצה לייצג את הסוגיה הפלסטינאית ולהיות מנהיגה כלל אסלאמית, והיא זו שמובילה את ציר ההתנגדות, תראה כמי שהפקירה את בעלת הברית שלה נגד היהודים. אז איראן בהכרח תמשיך להסלים. מה שהיה עם החוטים זה רק משהו שצריך להתרגל אליו ככל שהמלחמה ממשיכה קדימה. כשארצות הברית עושה כל מה שיכולה כדי למנוע מלחמה אזורית. ארצות הברית רוצה להמשיך את הפיבוט לאסיה, להמשיך לרכז את הכוח שלה שם, ויש, עד כה היו 4 או 5 תקיפות חזרה של ארצות הברית במזרח סוריה, והיא לא באמת הגיבה, והיא מנסה להימנע מהסלמה כלשהי, לא ראינו, עברו כבר יומיים מאז החטיפת אוניית מסע, לא ראינו תגובה אמריקאית כי היא מבליגה, והיא מבליגה פעם אחרי פעם, ויש בזה משהו מסוכן גם בהבלגה, אבל גם בתגובת נגד, מהזווית שלה כדי למנוע מלחמה אזורית, והיא רוצה עוד פעם, אחזור לנקודה הקודמת, רשות פלסטינאית ביהודה ושומרון ורצועת עזה, סיום המלחמה, חזרת בניית הקואליציה, ולחזור מבחינתה למזרח אסיה לעיקר. אז ישראל רוצה להימנע מזה כדי להישאר בחזית אחת, כשהיא נמצאת בהיקון גדול למלחמה בצפון. רוב הכוח שגויס המילואים ורוב כוח האוויר, גם לפי הצהרת הרמטכ"ל עצמו, נמצא בצפון. מוכן לכל מקרה. אז חזית אחת בכל פעם. ופה כתוב גשמי ברכה. המצב ברצועת עזה, המנוף לחץ אחד, המנוף הלחץ השני, זה שיש כבר 70% מאוכלוסיית הרצועה, 1.6 מיליון בני אדם הם עקורים. המספר הזה גם זינק ל-1.7 מיליון, כמעט מיליון מהם ב-159 מוסדות אונרה, רוב רובם של המוסדות, בדרום הרצועה. צפיפות מאוד גדולה, 45% מכל יחידות הדיור ברצועה כבר או נהרסו לחלוטין או נפגעו, וכשתתחיל המערכה בדרום, ועם קריאה לתושבים לעזוב את חאן יונס, ועוד דיר אל בלח ורפיח, המספר הזה, מספר העקורים כמובן יגדל, והמספר הזה גם יגדל. מחצית מבתי החולים, יש 2/3 מכל המרכזים הרפואיים סגורים, גם אלה שפתוחים, פתוחים בצורה חלקית,
לפני סיום המצור 1100 קוב מים בשעה, רק 10% מהספקת המים שהייתה קיימת ברצועה ערב המלחמה עדיין המשיכה להתקיים, בין אם כי ישראל הזרימה ובין אם כי הם התפילו בעצמם. יש גם 70% מהאוכלוסייה, פרסום של האום לפני מספר ימים, שותים מים לא ראים לשתייה, ובטווח הארוך זה סיכון, כי ככל שאדם ישתה יותר ויותר מים לא ראים לשתייה, וכשהוא נמצא בקור והחורף המתקרב ואין לו אפילו את התרופה הקלה ביותר, הסיכון להתפרצות מגפות זה סיכון ממשי, גם הסיכון לרעב. ונחזור עוד פעם הנקודה שאני לא ארחיב עליה עוד פעם, כשיתחיל השלב השני של המערכה, הדבר הזה מאוד יוחרף, אם באמת סיכון לעשרות אלפים שימותו, וצריך לצפות שבדצמבר, בימים האחרונים, גשם הוא תמיד ברכה לארץ. וככל שיש יותר ברכה לארץ, כאן המצב ההומניטרי יוחרף, עם סיכון לעשרות אלפי הרוגים, בקרב האוכלוסייה, אם הם לא יקבלו את כל מה שהם צריכים לקבל כדי להתקיים, מאוהלים טרמיים, לדלק, לחימום, להסקה, ואת האוכל ואת המים הנקיים. וגם אם יעשה על ידי אונרה והאום, וישראל תפתח את מעבר רפיח, המצב עומד להיות מוחמר, בעיקר בגלל חלק הזה, במהלך דצמבר. ואנחנו יכולים לצפות, כמו שזה הגיע לשיא של 300 אלף בלונדון, גם לחצי מיליון בלונדון, גם למאות אלפים אחרים, באירופה, בערים שונות, ואולי אפילו הפגנת 100 אלף ראשונה בארצות הברית. וזה מנוף הלחץ השני על ישראל להגיע לסיום המלחמה, והעסקה שאמורה להיכנס, הפוגה שאמורה להיכנס לפועל, היום, אולי מחר, כי במהלך היממה הקרובה, אתמול בערב, ישראל אישרה את העסקה, ממשלת ישראל אישרה, לאחר שבועות רבים של מסע ומתן מאחורי הקלעים, בתיווך קטר, מצרים וארצות הברית, נותרו 236 חטופים ברצועת עזה, וכחלק מהעסקה, אושרה אתמול, יש עכשיו יממה לכל אזרח שרוצה לעתור, או כל גוף בישראל שרוצה לעתור בבגץ נגד העסקה, את ההזדמנות לעשות את זה כדי לעצור אותה. ואילו זה לא קורה, אז מחר היא נכנסת לפועל. מחר או בימים הקרובים, לא ניתן, רק בהצהרה היה שזה 24 שעות, ואחרי זה היא צריכה להיכנס לפועל, אבל לא נאמר בדיוק מתי, באיזה יום. וזה אומר, קודם כל, העסקה הזאת היא 4 ימי הפוגה הראשונים, בלי קרבות, ואפילו 6 שעות בלי טיסות של צהל. כלומר, 4 ימים אין לחימה יזומה לפחות, אין הפצצות, ו6 שעות ביום חיל האוויר בכלל לא פועל מעל רצועת עזה, לא שום כתבם ולא שום דרך אחרת. כנראה עדיין יהיה איסוף מידע על ידי לוויינים. ולמה זה טוב לחמאס ולכלל הפלגים? כי זה אומר שבמהלך 4 ימים האלו הם יכולים להתפרס מחדש בדרום הרצועה, לתפוס עמדות, להכין רקטו שצריך להכין, קצת להפיק לקחים, זמן להתארגן לקראת המערכה החשובה יותר, הסופית מבחינתם. הקרב האחרון על חאן יונס זה כנראה יהיה הקרב הגדול של נפילת חמאס, לאחר ניצחון בחאן יונס. ובהתחלה ישראל תשחרר בתמורה לשחרור 50 חטופים ישראלים, נשים וילדים, שהם כולם יהיו אזרחי ישראל, כל ה-50 חטופים, וכל מי שיהיה אזרח זר, יהיה בנוסף ל-50 האלו, ועל כל אחד, על כל חטוף, ישוחררו 13 מתכונים, שהם כולם נשים או קטינים, אבל קטינים על גיל 19, לא עד גיל 18. אפשרות עד 300, ואפשרות להמשיך את ההפוגה ל-10 ימים, אפשרות להמשיך את ההפוגה 10 ימים בשתי פעימות נוספות, סך הכל ב-3 פעימות, כדי להגיע עד לשחרור של 100 חטופים, ו-300 אסירים ביטחוניים, שבמהלך הזמן הזה ייכנס איזה ציוד שצריך לרצועת עזה דרך מעבר רפיח. וזה זמן עוד פעם להיערכות והתארגנות עבור חמאס, אבל גם עבור צהל. ובמהלך הזמן הזה יגבר הלחץ על ישראל לא להשלים את החלק הזה. כי שוב, המטרה של איראן, ברור לכל מי שצופה מהצד שהזמן משחק לטובת ישראל מבחינה צבאית. בסופו של דבר, בהינתן הזמן ישראל תנצח. אז צריך להביא להפסקת אש בכל דרך אפשרית. ואילו באמת אנחנו מגיעים, אם באמת, סליחה, אנחנו מגיעים להפסקת אש כזאת, זה אומר שקורית, פה מגיעים לאפשרות הראשונה. ושוב מה שאמרתי בהתחלה על ציר כרונולוגי, אלו האירועים עכשיו,
להביא לסיום המלחמה ולהביא לאפשרות של הכלה ונסיגה. שההכלה ונסיגה אומרת, נגמרה המערכה הצבאית, כבשנו אולי את הצפון, אולי זו תמרון בדרום, נסוגים, החמאס חוזר. חזרנו למצב הקודם, נכון, יש הרס כבד, כנראה כבר 20,000 הרוגים ויותר עד השלב הזה, אחרי שהם יוציאו את מי שהם יוציאו מההריסות, אולי אפילו 25,000, איזו הרתעה לכמה שנים, חילופי שבועים, החטופים משוחררים, הרבה יותר אסירים ביטחוניים משוחררים, ועם השנים, ציר ההתנגדות של איראן מכריז ניצחון, עבור איראן, עבור האידיאולוגיה שלה, זה יהיה ניצחון, הם חוזרים, צהל יוצא, הם חוזרים לבנות מה שהם צריכים לבנות, ב-2027, 2029, 2030, המלחמה הבאה. בתוך ישראל, גם משבר פוליטי, גם חברתי וגם אידיאולוגי, אילו אנחנו מגיעים לתוצאה הזאת שהיא אפשרית, היא בגדר האפשרות. במידה וזה לא קורה, ישראל מספיק חזקה, והיא ממשיכה את המערכה, עוד פעם הנקודה שיש לחץ מאוד גדול על האוכלוסייה. יכול להיות שקודם כל אלו, כבר היו פה קריאות להתפנות. יכול להיות שלאחר מכן פה, בדיר אל בלח, קריאה להתפנות. ושאולי התקפה תלך בכיוון הזה והזה ביחד כדי לרכז את כולם בצורה כזאת. ופה זה ההזדמנות לפתוח את מעבר רפיח. ולהגיע עם מצרים בלחץ אמריקאי, בלחץ מאחורי הקלעים, עם עטבות כלכליות כלשהן כדי לפתוח את המעבר למחנות זמניים בצפון רצועת עזה, בצפון סיני סליחה, להעביר אותם לשם ובכך לסיים את המלחמה. זה הפתרון האידיאלי, אבל הסבירות שזה יקרה הולכת וקטנה, כי אם קורה משהו מאחורי הקלעים, ויש מדי פעם פרסומים על דברים שקורים מאחורי הקלעים, הוא כנראה לא מספיק חזק. והזמן יעבור קדימה, ככל שמצרים לא תפתח את המעבר וישראל תתקדם לכיבוש, גם האפשרות הזאת תרד מעל הפרק. ועבור סיסי, לפתוח את מעבר רפיח, זה סיכון גם למעמדו בעולם הערבי וגם למעמדו בתוך מצרים עצמה. עכשיו גם פה צריך, אני אוסיף משהו, לכל אפשרות, כי יש פה ארבעה עתידים. לכל עתיד כזה יש את ההתפתחות שלו. לעתיד כזה יש השלכות על ישראל מתוכה. לעתיד כזה יש השלכות למצרים בתוכה. לישראל באפשרות הקודמת השלכות חיוביות, באפשרות הזאת למצרים השלכות שליליות סליחה. פה באפשרות למצרים השלכות שליליות מבפנים, אבל ישראל השלכות חיוביות. ובמידה האפשרות השנייה, גם המשכנו, אנחנו בינואר, אולי בפברואר, מתקדמים לסיום המערכה בדרום, מצרים לא פתחה את המעבר, ואנחנו נהיה ערב האפשרות השלישית. וכאן אפשר להניח שתהיה איזו פסגה אזורית. כי למלחמה הזאת יש השפעה ברמה כמעט עולמית. סין שמעורבת מה שקרה לאחרונה עם סין, עם שר החוץ הסיני שהגיע למזרח התיכון, לפגוש מנהיגי מדינות ערביות, לא הוספתי לזה תמונה פה, כי זה ממש עדכני, אם הייתה פסגת קהיר, לאחר מכן פסגה באמן, בבירת ירדן, את הפסגה בריאד, עם כל המדינות הערביות המוסלמיות, יש פה, כשכאן גם הגיעו נציגי האיחוד האירופי, המעורבות האמריקאית, מה שאני רוצה להגיד בזה, שזה אפשר להניח שהמלחמה תיגמר בפסגה אזורית כלשהי. משהו כזה חייב לקרות עם מעורבות של מצרים, ירדן, סעודיה, כל מדינות המפרץ, כמובן קטר, ארצות הברית, וכנראה גם האיחוד האירופי, טורקיה, רוסיה, סין, תרצנה להיות חלק מזה, פחות סביר שהן תהיינה חלק מפסגה כזאת. כשהדרישה מישראל תהיה להשליט את הרשות הפלסטינאית על עזה ולהקים את אותה מדינה, שיקום רצועת עזה לאחר המלחמה, איך הרצועה בעצם תשוקם, מי ישקם אותה, סעודיה תרצה לעשות את זה, קטר תרצה לעשות את זה, האמירויות תרצה לעשות את זה, מצרים תרצה להיות מעורבת, והרבה מאוד ידיים זרות בתוך האוכלוסייה האזרחית ובתוך מה שקורה ברצועת עזה. חזרת הנורמליזציה לאחר מצב כזה, זה מצב שארצות הברית היא מצהירה עליו. ארצות הברית מצהירה עליו השכם בערב שלזה היא רוצה להגיע, כי היא יודעת שאחרי זה תוכל להמשיך לבנות קואליציה אזורית ולבלום את איראן. והיחס לישראל בשולחן המסע ומתן ייקבע לפי תוצאות המלחמה. הכוונה כאן, אני לא אחזור אותם לאותה מפה, אבל של עם המנהרות, אבל ככל שמתקדמים וככל שישראל בעמדה צבאית טובה יותר, כמובן שבשולחן המסע ומתן היא תהיה בעמדה טובה יותר להוציא ויתורים שהיא תצטרך. ואז אנחנו נכנסים לשלב, לאפשרות השלישית,
שתגיע לקראת סוף התמרון, לקראת סוף השלב השני, או ממש עם סיום השלב השני. כשישראל בעצם יש כיבוש ישראלי, אבל נכנסת הרשות הפלסטינאית, גם מנהלתית וגם משטרתית לתוך הרצועה, למרות התנגדות של אבו מאזן, כשאבו מאזן עצמו מוכן להיכנס ולמשול ברצועת עזה, אם ישראל קודם כל תכיר, או לפחות לחזור, תכיר במדינה כזאת, פלסטינאית, או לפחות תיכנס למסע ומתן, בעקבות הפסגה הזאת, כניסה מנהלתית ומשטרתית שלה, כמו ביוניפל ברצועת עזה, סליחה, בדרום לבנון, פה פשוט זה יוניפג ברצועת עזה עם איזה כוח חיצוני, מאורפה מעורבות מפרצית של חברות ערביות, חברות בניין מצריות, מצרים יש ממש תעשיית בנייה, והיו פרסומים משנים עברו על כך שהיא רוצה להיות חלק משיקום רצועת עזה אחרי סבבי לחימה. חוסר יכולת, לא באמת יהיה יכולת לשקם את רצועת עזה. צפיפות אוכלוסין מטורפת, אין משאבי טבע, האוכלוסייה היא לא אוכלוסייה משכילה, אין תעשיות, אין מה לדבר בכלל על הייטק עזתי, המקום נמצא מאחור, והריבוי הטבעי הוא עדיין גבוה, ועם הזמן, כנראה גם הסרת חלק מהמצור הישראלי, הוא בדגש אולי בים, והאוכלוסייה, עצמה תחזור לסורה, עם המצב, השילוב של גם המצב האידיאולוגי, גם האידיאולוגיה וגם המצב הכלכלי, אומר שדי בהכרח יהיה איזה ערעור יציבות. חטיפת חייל, או אפילו של הרשות הפלסטינאית, ברצח של שוטרים פלסטינאים, משהו ביטחוני יכול לסכל את זה, כשישראל עצמה לא רוצה את המצב הזה. וישראל זה לא זאת לא אפשרות טובה. אנחנו לא רוצים רשות פלסטינאית ומדינה פלסטינאית. זה הרס מדינת ישראל. דבר כזה הוא מסוכן מאוד. ישראל, האפשרות הרעה שהיא יכולה לחיות איתה, זה למשול ביד ברזל ביהודה ושומרון, ובנפרד למשול ביד ברזל ברצועת עזה, עם איזה מנהל ערבי עצמאי לאוכלוסייה פה ופה. זו האפשרות הכי פחות גרועה שאפשר לחיות איתה. זה לא מצב טוב. ומצב כזה עלול מהר מאוד, גם אם המלחמה תיגמר כך, גם אם אנחנו עכשיו מדברים על נגמרה המלחמה. ושוב, כל אחת מהאפשרות הזאת, זה לא אומר שלאחר מכן יש שלום. זה לא אומר שלאחר מכן יציבות אזורית. באפשרות עם מצרים יש לזה השלכות, יש התפתחויות מסיני. באפשרות ראשונה יש הכנה למלחמה הבאה. באפשרות כזאת יש התפתחות עתיד שבו ישראל עוד פעם מתמודדת עם הנושא של מדינה פלסטינאית. וישראל לא יכולה לקבל את זה. וגם אם המלחמה תיגמר רשמית, יש על הנייר נגמרה המלחמה. יש תאריך סיום מלחמה, זו התוצאה. לאחר מכן, בחרנו באפשרות הזאת, או לכאן זה יתפתח, מהר מאוד, או שישראל תנסה לסכל אותה, או שהמצב בשטח יסוכל איכשהו מעצמו. ואנחנו עוברים לאפשרות הרביעית, שהיא בעצם אפשרות שאומרת שהפסגה האזורית לא הצליחה לגרום לישראל, לא כפתה על ישראל, הלחץ החיצוני לא כפה על ישראל להכיר ברשות הפלסטינאית. והמלחמה נגמרה כי המלחמה נגמרה, בניצחון טוטלי. ומלבד האפשרות השנייה, זו האפשרות הבאה הכי טובה לישראל. הרבה משמעותית יותר טובה מהאפשרות השלישית. כי לישראל אין שום כוונה, עוד פעם, אין שום כוונה להקים מדינה ערבית פלסטינאית ממערב לנער הירדן, זו סכנה. ואנחנו קיבלנו כל כך הרבה הוכחות לזה, שאין שום דרך הגיונית, אפילו בצחוק, לדבר על אפשרות כזאת. אז האפשרות הרביעית, לאחר אותם חודשים של קרבות, מוטל גם משטר צבאי, מוחרם כל האמל"ח, מוכנס כוח משטרתי גדול, ככל הנראה מג"ב, כדי למשול באוכלוסייה המקומית. פה למשל אפשר לראות עובדים מרצועת עזה שלפני המלחמה יצאו לישראל, פה על הפינוי האוכלוסייה מצפון, אבל עוד פעם, הדגש היא אוכלוסייה, איך מושלים בה עם כוח צבאי וכוח משטרתי, גוף אזרחי שלא קשור לרשות או לגורם חיצוני, מעין מנהל אזרחי כמו ערב האינטיפאדה הראשונה. חמולות, ראשי שכונות, הם הנציגים במנהל האזרחי כדי להתנהל איכשהו עם האוכלוסייה. אונר"א כן יורשה על ידי ישראל להמשיך לפעול ברצועה, בין היתר כי ישראל לא רוצה לממן את קיום האוכלוסייה, תהליך דנאציפיקציה. עבור לנקודות הבאות, מתחילה התארגנות האינטיפאדה ותאי טרור מחודשים, ובמצב כזה, בשני אלו ביחד, השב"כ יהיה פעיל בפנים, צה"ל יהיה פעיל בפנים, מג"ב יהיה פעיל בפנים, כל כוחות הביטחון יהיו פעילים כל הזמן
בתוך הרצועה, כל הזמן יוסות התארגנויות טרור, כל הזמן ניסיון מחדש להדביק עלוני תעמולה או להפיץ מסרים ברשתות המקומיות, תהליך דנציפיקציה אומר בעצם להוציא מהם את כל האפשרות הזאת, להעביר גם את מערכת החינוך המקומית תחת מנהל מקומי אבל עם תכנים שמקובלים על ישראל, תקשורת שמסוננת מצונזרת על ידי ישראל, וזה תהליך של כל כך הרבה שנים קדימה בתקווה לשנות את דעתם. וניסיונות לעידוד עזיבה, זה הכרח. עם הכיבוש הצבאי זה צריך להיכנס, גם אם ייצאו אפילו רק 20 אלף בחודש, אפילו רק 30 אלף בחודש, ישראל תמצא כל דרך, ייהוד רצועת עזה הוא הכרח. וכל דיבור על התיישבות צריך להיות כשזה כבר קיים, כמה חודשים לפחות או אפילו שנה ויותר, במידה וזה יצא לפועל. וככה המלחמה גם יכולה להיגמר, האפשרות הרביעית והאחרונה, והיא האפשרות הרביעית והאחרונה לפי הציר הכרונולוגי. ושוב, המלחמה נגמרה, אבל המצב ממשיך. איראן, טורקיה או כל אויבת לישראל, גם כאן, תנסה לפנות לצעירים שהתחנכו על ברכי חמאס, הג'יהאד או החזית העממית, ולארגן אותם מחדש, ימשיכו לדבר על הסוגיה הפלסטינאית, ידברו על המצור הישראלי, או מה שנותר ממצור ישראלי, ידברו על כיבוש צבאי. המלחמה נגמרה, אבל המצב ממשיך. וזה המסלול שבו אנחנו צועדים, עם ארבע אפשרויות, נכון להיום, ה-22 בנובמבר, היום ה-47 למלחמה. וזה הכל, תודה רבה, להתראות.